Hello. Continuing with our series on Israeli music. Okay, the movement Tenua, Ibroach, Repertoire, Shirei Ivri, Specifia Signon Distinctivi, בשביל השירים האלו זה לא רק an outlet creativity, but it was imperativo לאומי. זה השפעה מ-literature, תיאטרון, אומנות גרפיק, וגם מוזיקה. זה לחפש את השורשים התרבותיים של העם החדש ישראלי בתרבות בעברים העתיקים והתורה. הקרקטריסטיק של הסגנון עברי החדש שיצחק אנדל אמר זה המוזיקה עתיקה שלנו שאנחנו עשינו struggle to endure השנים בדיאספורה. החיים הפרימיטיביים של ה-settlers, we broke away מהציוויליזציה האירופאי וחיפשנו ביטוי מוזיקלי שמתאים את תפיסת עולמי שלכם. שהחשיבה לאומית לברוח רפרטואר עברי חדשה זה קיבל תמיכה מכמה institutions לאומי. The Histrad Labor Union. לפני שהקיום של מדינת ישראל התפקיד שלכם היו כאילו function, תפקידים של ממשלה הם ברו את מרכז לתרבות, cultural center, והם הם עשו הרבה songbooks, והם עשו subsidized, מלחינים של שירים חדשים במלחינים עברים. There were public sing-alongs, they were actively encouraged, and the Tenuat HaKibbutzim, him yetsu songsters, and hikimu a sing-along as a kol mashu yom-yomi kol yom to the chaye kibbutz. Karim is a shirat tzibur, and karu etze gam derech lelamed ivrit le-immigrants chadashim me-Europa, and then from od medinot be-mizrach ha-tichon. הרדיו של המדינה זה גם ממש חשוב to promote the שיר העברי. עד שנת 1990 כל הרדיו וטלוויזיה זה ערוצים הם היו שליטה עליהם מהממשלה. הם היו המובילים של הטעם בפלסטינה ואחרי זה בישראל. העמים they perceived, they thought, הם חשבו שהתפקידים שלכם זה לקיים פרויקטים מיוחדים לפרזרבציה של השיר הישראלי המסורתי ולעודד כתיבה והקלטה של מוזיקה אותנטי. לפי נתיבה בן יהודה, שפן והיסטוריאן מוזיקה, הנער הם הביאו מחברות לכתוב כל השירים שהם כאילו, הם שרו עם החברים שלכם. התפיסה הזה שמוזיקה ישראלי זה משהו ממש חדש לברוח התרבות הישראלי. זה ממשיך עד היום. ההשפעות, זה משפיע על אומנים, מוזיקאים וכל ז'אנרה, פופ, רוק וקלאסי. Now we'll speak about musical cabarets a little bit. Okay, we have a picture of
the poet Nathan Alterman. מההתחלה 1920, הקפה ומוזיקת הקברה זה הפך להיות פופולרי בפלשטינה וגם הפכו להיות משהו חשוב במוזיקה הישראלית. לפני הקיום של המדינה היו שלוש קברהים, הקמום, the kettle, המתה, the broom, מתה, and הלילה-לו. הקברות האלו, הם עשו כמה שואוס, הופעות, is a combina shell political satire, drama, vashira. The cabarets, they were launching pads, mishila mikzoot, shela yisraelim, shela chashuvim, the leading popular music stars, kochavim. Shoshana Demari, the popularized signona temani, shirat signona temani, kol haolam. He tchila lehofia, שהיא הייתה טינג'ר, לילה לא. ויפה ירקוני also started as a cabaret singer. מלחינים נחום נרדי, את שטו אדרים, כהול ים המים, משה ולנסקי, בכל זאת יש במשהו, הורה ממטרה, דניאל סמברסקי, שיר העמק, וזמר הפלוגות, ואדרס הם ברו שירים שהפכו להיות חלק מהקנניקל ישראלי רפוטואר. Poet Nathan Alterman, who katav harbe milim lyrics, the cabarets hem natnu le diversity in Israeli music. Harbe ashirim hayu populari, signon kal, distinctivi mea signon ivri achadash, or the signon amami rusi that was prevalent. Harbe ashirim shehayu be מפתחות מז'ורי להשוות מינורי לקצבי אפביט זה כולל בעבר טנגוז, סמבז and other Latin styles סגנוני לטיני קאברייז ומיוזיקל ריוויוז המשיכו אחרי הקיום של המדינה מדינת ישראל בשנת 1948 that's good for now, thank you.